אימפרסיוניזם, אימפרשן זה רושם, אימפרסיב זה להרשים מישהו, to impress. רושם, אימפרסיוניזם זה התרשמות, ציור מהתרשמות. עכשיו, האימפרסיוניסטים. למה הם עושים את זה? פתאום יש ערים, פתאום המציאו את מנורות הרחוב, פתאום המציאו את השפורפרות שאפשר לסחוב צבע, ולצאת לצייר ברחוב, הם יכולים, הם יכולים. יש פתאום אור בלילה שאפשר לצייר בית קפה, יש פתאום שפורפרת שאפשר לצייר בשדה, לא צריך לצייר בסטודיו. הם עושים את זה כי הם יכולים, כי יש התפתחויות טכנולוגיות, והם יכולים עכשיו לתאר את המציאות הרבה יותר טוב. יש להם גם יותר ימי חופש בגלל המאבק של הפועלים, ויש להם יותר זמן לעשות את זה, והם מסתכלים על עצמם ועל העולם ומנסים לתאר אותו. תראו איך אני מצייר את הר בשנייה. למשל, לתפוס את ההשתנות המהירה של הדברים, וידע שהאור שנופל על החציר ישתנה תוך שעה ותוך שעתיים. אז באופן לא מאוד שונה ממה שאני עשיתי, הוא התנפל על הקנבס בלי רישום מקדים, הוא פשוט צייר מהר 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 את הטבע.